טוב, אז מה המצב? אנחנו ב-11.10.2021, עוד סרטון. תודה שאתם מצטרפים, מצטרפות. מה אנחנו עושים בסרטון הזה? אנחנו הולכים לדבר על התיק שלנו, נעשה סקירה ונדבר על המניות הבולטות. בנוסף נדבר על ערוץ שאני רוצה לפרגן לו, ערוץ יוטיוב שאני רוצה לפרגן לו, ולהעיף אותו ל-1,000 מנויים לפחות. לפני שאני מתחיל, אם אתם לא רשומים, מוזמנים להירשם לערוץ שלי, אני מעלה פה כמעט בכל יום תוכן לגבי השקעות, שוק ההון, מניות. ובונה פה איתכם תיק מניות, כל קנייה וכל מחירה מעדכן אתכם פה בסימולציה באתר אינבסטינג. טוב, אז לפני שאני מתחיל עם התיק, קודם כל נדבר על הערוץ הזה של אלירן ואליאור כהן. יש להם ערוץ יוטיוב, כרגע עם 842 מנויים, אנחנו רוצים להעיף אותו למעבר ל-1,000, אז בואו נעשה ככה בגל אחד. כל מי שרואה את הסרטון הזה נרשם, ערוץ שמדבר על מסחר רובוטי, אלגוריתמי, תחום שאני פחות מבין בו, אולי אנחנו נביא את לירן פה לאיזה סרטון 2 וניתן לו לחשוף פה את התוכן שלו. בינתיים תירשמו ופרגנו לבחור, עושה פה עבודה מטורפת, מלא מלא סרטונים, וובינרים, הוא הביא פה המון המון משקיעים. השם של הערוץ הוא משיגים הצלחה פיננסית, Capital Mind, Auto, Auto FX. אוקיי. טוב, אנחנו אחרי כמה ימים של העליות בתיק שלנו, אנחנו כרגע עם 411,000, רווח פתוח יש לנו 11.2, רווח פתוח בשקלים אנחנו עם 43,300, רווח יומי 0.38,500 שקלים למעלה. עכשיו אנחנו הולכים לדבר על ההחזקות. בין המניות העולות יש לנו את אליבאבא שממשיכה לטפס ועולה היום בעוד 2.4%, יש לנו את טופ שעולה ב-3%, יש לנו את אתראו שעולה ב-3%, בית שמש, דורסל, פרשובסקי, שימו לב לתל אביב פה, נראית ממש טוב. בין המניות הירדות יש לנו את אצי שנלחצת למטה עם כל סקטור הטכנולוגיה, יורדת היום בעוד 3%, יש לנו את איסטה שיורדת ב-3%, אמזון יורדת ב-1%, פייסבוק ממשיכה להילחץ למטה, אבל כבר יורדת כבר באחוזים בודדים. סאנו, כליל וצ'יינה. מבחינת הסיכום פה של המניות, יש לנו את רלקו עם 61%, יש לנו את דיסקונט עם 39%, יש לנו את טופ עם 39% גולן, 36% אלפה ביצים, 31% איסטה עם 25% עצים, 21% פפסיקו עם 20%. מבחינת הירדות ביותר, יש לנו את סליפ נאמבר עם 11% ירידה. סליפ נאמבר, אחד קניות האחרונות שלנו, יש לנו את וייקום עם מינוס 8, פרשובסקי עם מינוס 6, צ'יינה טכנולוגי עם מינוס 6, אינטל עם מינוס 6. עכשיו אני רוצה לעבור לסטטיסטיקה קצת ונדבר על מה שקורה איתנו החודש. אפשר לראות שאנחנו חוזרים לטפס פה ומנסים פה להגיע לשיאים. יש לנו עלייה החל מ-27.9, היינו פה כמעט עם 70,000, ירדנו ל-55, ירדנו כמעט איזה 14,000 שקל, ועכשיו אנחנו חוזרים מ-55 ל-64, כמעט 10,000 שקל, מזנקים למעלה. מבחינת חודש אוקטובר אנחנו כרגע עם 4,300 עלייה, ובאחוזים אנחנו עם 1.37. אוקיי, עכשיו אני עובר פה לעסקאות סגורות ופתוחות. למי שזוכר, היינו כבר עם 70,000, אנחנו כרגע עם 66,500, בוא נגיד רחוקים 4,000-5,000 שקל מהשיא. מבחינת הפוזיציות הסגורות אנחנו עם 25, זה נשאר רגיל. מבחינת הפוזיציות הפתוחות אנחנו עם 41. טוב, אז בואו נעשה סיכום. דיברנו על התיק שלנו, דיברנו על הערוץ של אלירן, Auto FX, הצלחה פיננסית, ומשיאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה, אם אתם רואים את התוכן. כל מה שאני רוצה מכם זה רק לייק ותוסיפו עוקב. יאללה ביי.